מכיוון שמשמיים סובבו שאנחנו ניפגש היום שזה יום הזיכרון ולמעשה זה גם התאריך של יום העצמאות אז לפני שנתחיל את הנושא שלנו יש עניין קצת להתבונן איך התורה מסתכלת על כל הנושא הזה שנקרא חללי צה"ל דבר ראשון נחלק את זה לשלוש נקודות שלוש נקודות הדבר הנקודה הראשונה איך אנחנו צריכים להסתכל על בן אדם שלא זכה להיות שומר תורה ומצוות ונפטר מן העולם עכשיו נחריף את השאלה לא רק שהוא לא היה שומר תורה ומצוות אלא אפילו אולי בימי חייו הוא נלחם כנגד התורה איך אנחנו מסתכלים על הנושא הזה הכוונה איך התורה מסתכלת על על הנושא הזה. השאלה הזאת, נשאלו את החתם סופר לפני כמאה חמישים שנה, היה אדם שהוא היה מהמשכילים ונלחם מאוד נגד התורה והוא נפטר. הבן שלו שלח שאלה לחתם סופר ואמר לו כך וככה המעשה, סיפר לו את, לחתם סופר את כל הסיפור, ואמר לו יגיד לנו רבנו איך אנחנו צריכים להסתכל על זה התשובה שענה לו החתם סופר זה למעשה תשובה מאוד מאוד יסודית שמלמדת אותנו כמה וכמה נקודות מאוד מאוד חשובות ועמוקות בהשקפה רק לפני שנגיד מה החתם סופר כותב למעשה השאלה ששאלו אותו זה לעניין קדיש הבן שאל לעניין קדיש בבית כנסת היה שם איזה מעשה אז הוא שאל אותו אבל התשובה של החתם סופר הייתה למעשה איך אנחנו מסתכלים על אדם שלא שמר תורה ומצוות יתר על כן שלא רק שלא שמר תורה ומצוות אפילו הוא נלחם בתורה איך עכשיו אנחנו מסתכלים הוא נפטר והחתם סופר אומר יסוד מאוד מאוד גדול הוא אומר ברגע שאדם יהודי נפטר מן העולם לא משנה מה הוא עשה בחייו עכשיו יש נשמה יהודית שכל מה שאנחנו יכולים לעשות בשביל לעזור לו אנחנו מחויבים לעשות בשביל לעזור לו בחייו אם זה היה למשל אדם שנלחם בתורה בחייו אנחנו נלחם בו כי אתה נלחם בתורה נלחם בו אבל עכשיו שהוא נפטר אומר החתם סופר עכשיו זה כבר לא משנה עכשיו זה נשמה יהודית שעוברת מה שעוברת מה שאנחנו יכולים לעשות בשביל לעזור לה מצווה גדולה יש בדבר זה לא משנה כבר מה היה עכשיו זה כבר מציאות חדשה לגמרי עכשיו האדם בא לפני האמת הוא נותן דין וחשבון לפני לפני הקדוש ברוך הוא מה שאתה יכול לעזור לו תעזור לו אומר החתן סופר ומאיפה ראייה לדבר והוא מביא סיפור שמובא בזוהר הקדוש סיפור מאוד ידוע הזוהר מספר שפעם אחד מגדולי החכמים רבי עקיבא התנא הגדול הלך באזור מדבר והוא ראה במדבר הוא ראה אדם סוחב עצים אה, על הגב שלו עצר אותו רבי עקיבא ושאל אותו אתה פה מה אתה סוחב עצים את במדבר מה חסר לך מה אתה צריך לסחוב אז אמר לו אותו אדם אני נפטר אני לא חי אתה רואה עכשיו ואתה מדבר עם אדם נפטר ואומר או מספר לו אני עשיתי כך וכך דברים היה בעל עבירות ועכשיו דנים אותי שלוש פעמים ביום לא נעים עובר תיקון עונשים לא נעימים שאל אותו רבי עקיבא מאיפה אתה? אז הוא אמר לו את שם העיר. הוא אמר לו השארת צאצאים אחריך בנים אחריך השארת משהו? הוא אמר לו כן בן אחד ואני לא זוכר אפילו איך קוראים לו כי לפעמים אדם אחרי הפטירה הוא מתבלבל אז הוא לא זוכר אז הוא אומר אני לא זוכר איך קוראים לו אמר לו רבי עקיבא בסדר ונעלם האיש אומר, מספר הזוהר הקדוש רבי עקיבא הלך לעיר הזאת הלך למקום שאל אותם נתן להם סימנים על הבן אדם הזה שנפטר כי הוא סיפר לו קצת סיפורים על עצמו הוא היה אדם בעייתי עשה הרבה בעיות אז הוא סיפר אמרו לו כן אנחנו יודעים על מי אתה מתכוון והתחילו לקלל אותו על מה שהוא היה עושה אמר להם רבי עקיבא אני יודע שיש לו בן אתם יכולים להביא לי את הבן שלו אמרו לו הבן שלו יותר בעייתי ממנו היה בחור צעיר הבן שלו אמר להם תקראו לבן תביאו את הבן אליי הלכו חיפשו את הבן הביאו את הבן לרבי עקיבא רבי עקיבא אמר לבן הזה אני רוצה שאתה תבוא איתי אני רוצה עכשיו לדאוג לך <אז> הבן שלא היה לו בית ולא היה לו איפה להיות בכלל היה הם, הם מסתובב ברחובות הסכים ללכת עם רבי עקיבא לקח אותו רבי עקיבא שכר לו מורה פרטי והתחיל ללמד אותו קרוא וכתוב הבחור לא ידע בכלל קרוא וכתוב התחיל ללמד אותו קרוא וכתוב אחרי שהוא הוצץ ידע אמר למלמד שלו תלמד אותו להגיד קדיש על אבא שלו התחיל להגיד קדיש על אבא שלו לאט לאט הכניס אותו ללימוד התורה הכניס אותו לישיבה עד שהבן הזה גדל ונהיה תלמיד חכם גדול קרא, איך קוראים לבן שלו קוראים לבן שלו רבי שמעון אפיקולי הוא חיבר, הוא חיבר פיוטים מיוחדים שחלק מקהילות ישראל אומרים בימים הנוראים אז זה, זה הבן הזה של המספר, מספר הזוהר הקדוש כשהבן הזה קצת גדל התחיל ללמוד תורה אחרי שהוא אמר קדיש בא אל רבי עקיבא בחלום האיש הזה האבא ואמר לו, אמר לו, אמר לו במילים האלה אמר לו כמו שאתה עשית לי נחת רוח ככה הקדוש ברוך הוא יעשה לך נחת רוח שאל אותו רבי עקיבא מה נהיה איתך אז אמר לו ככה ברגע שהבן שלי התחיל להגיד עליי קדיש הוציאו אותי, פטרו אותי מהדין שלי, הכניסו אותי לגן עדן כאשר הבן התחיל ללמוד תורה התחלתי ללמוד תורה מה שהבן לומד פה ככה אני התחלתי ללמוד תורה התחלתי, התחלתי ללמוד תורה ואמר לו כמו שעשית לי נחת ככה הקדוש ברוך הוא יעשה לך נחת הסיפור הזה זה סיפור ידוע שמובא בזוהר הקדוש החתם סופר אומר בוא נתבונן בשביל ללמוד בוא נתבונן מה אנחנו רואים רבי עקיבא היה גדול החכמים בדורו ולא רק בדורו אומרים התוספות במסכת פסחים בכל הדורות לא היה חכם בתורה שבעל פה כמו רבי עקיבא לכן משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא אתה נותן תורה על ידי תיתן תורה על ידו ראה את גודל חוכמתו אז רבי עקיבא שהיה חכם כל כך גדול שהיה כזה חכם גדול בתורה והיו לו 24 אלף תלמידים עכשיו אנחנו בדיוק מדנים זה ימי, ימי ספירת העומר כל כולם היו תלמידים שלו מי היו תלמידים של רבי עקיבא רבי שמעון בר יוחאי רבי מאיר בעל הנס רבי יהודה רבי יוסי רבי אלעזר רבי נחמיה כל החכמים הכי גדולים היו התלמידים של רבי עקיבא שימו לב מה עושה רבי עקיבא עוזב את כל התלמידים שלו עוזב את הלימוד התורה שלו והולך לחפש את הבן הזה שמי זה הבן הזה? איזה שבאבניק מסתובב ברחובות פרחח הולך ועושה לו כאלה כל כך טורח בשבילו אומר החתם סופר איזה לימוד גדול אנחנו לומדים מהדבר הזה אנחנו לומדים מהדבר הזה שפה הוא בעצם מלמד אותנו איך התורה מסתכלת אדם צריך לדעת יהודי שנפטר מן העולם מכאן ואילך כל מה שאנחנו יכולים לעזור לו אנחנו מצווים ומחויבים לעזור לו זה לא משנה מה, מה הוא עשה בחייו עכשיו זה כבר מציאות חדשה לגמרי זה נקודה אחת נקודה, אחת. נקודה שנייה מה שכתוב שאני שמעתי את זה מפי צדיקים ומקובלים מאוד גדולים אדם שנהרג בתוך מלחמות ישראל זה עניין אחד או שהוא נהרג על ידי גוי בגלל שהוא יהודי לצערנו הרב אנחנו יודעים שעם ישראל עבר הרבה הרבה שפיכות דמים במשך הדורות מה הדין איך מסתכלים על אדם כזה בשמיים אז צריך לדעת כך ככה שמעתי את זה מכמה וכמה צדיקים ומקובלים מאוד גדולים ברגע שאדם נהרג על ידי גויים בגלל שהוא יהודי ובפרט שהוא יצא למלחמות ישראל צריך לדעת יש לו זכות מיוחדת בשמיים זה נקרא שהוא נ... מת על קידוש השם ואדם שמת על קידוש השם אנחנו בעולם הזה לא מבינים את זה אבל למעלה זה מעלה מאוד מאוד גדולה זה מעלה מאוד גדולה אדם שנהרג שנה, על קידוש השם זה הנקודה השנייה הנקודה השלישית היא היום אנחנו ברוך השם אנחנו פה בעולם הזה מה זה העולם הזה פה זה העבודה פה אנחנו יכולים לפעול דברים פה אנחנו יכולים להזיז דברים מה אנחנו יכולים לעשות לטובת כל הנשמות האלה מה, מה אנחנו יכולים לעשות ופה צריך לדעת קודם כל מי שקבע את יום הזיכרון זה מדינת ישראל מדינת ישראל אנחנו אומרים לכל העם בשגגה אבל הם לא יודעים מה צריך לעשות כי הם צריכים לשאול את החכמי תורה מה צריך לעשות בשביל, בשביל הנשמות של הנופלים אדם שלא שומר תורה ומצוות שיהיה הכי חכם בעולם אבל הוא לא יודע כי התורה יודעת מה אנחנו צריכים לעשות לכן באמת נקבע לעם ישראל יום אחד בשנה שזה לא יום הזיכרון זה י' בטבת י' בטבת שזה זכר להתחלת המצור על ירושלים אבל זה נקבע על ידי חכמי ישראל כיום זיכרון לכל, לכל מי שנפל במערכות ישראל וכל, ה, וכל מי שנהרג על ידי גויים ולכן ביום הזה אנחנו צמים ומטענים ואנחנו אומרים תפילות מיוחדות שזה דברים שבאמת מועילים לנשמות זה, אלה דברים שמועילים שמוע, לנשמות אז לכן זה העניין באמת של יום הזיכרון אז מי שכמובן מכבדים את מי שמרגיש היום את צערו אבל צריך לדעת תועלת אמיתית תועלת אמיתית איך מועילים באמת לנשמות למעלה לא אני מצטער שאני אומר את זה לא על ידי ששומעים שירי דיכאון זה לא עוזר שום דבר לנשמות זה לא עוזר צריך ללמוד תורה צריך להתפלל להגיד משניות לתת צדקה לעילוי נשמת אז הם מרגישים את זה וזה לטובתם זה באמת מועיל להם אז העבודה שלנו העניין שלנו זה לדעת בוודאי ובוודאי שכל יהודי כל יהודי באשר הוא ברגע שהוא נפטר כל מה שאנחנו יכולים לעזור לו כל שכן כל שכן חיילים שהלכו לצבא ומתו במטרה שהם רוצים לשמור על מדינת ישראל ויודע שאנחנו מכבדים את זה ומעריכים את זה רק צריכים לדעת איך אנחנו באמת יכולים להועיל להם בעזרת השם נלמד תורה אז אנחנו מועילים להם זה, זה על ידי תורה על ידי תפילה על ידי צדקה על ידי שאנחנו עושים איזושהי מצווה לכבודם עבורם על ידי זה אנחנו באמת מועילים, מועילים, מועילים להם שהיה מעשה שיום אחד גדול התלמידים של רבי נחמן מברסלב קראו לו רבי נתן אז יום אחד היה, היה יום הזיכרון יורצייט של אבא שלו של רבי נתן הוא בא, הוא בא לרבי נחמן ואמר לו כבוד הרב מה אני, צריך, מה אני יכול לעשות היום בשביל לעזור לאבא שלי מה אני יכול להועיל לו אבא שלו היה צדיק גדול אבל הוא רוצה לעזור לו בצוות פה בעולם הזה עוזרות לאבא אמר לו רבי נחמן מברסלב מה הוא אמר לו? הוא אמר לו היום כל יום כל פעם שאתה מכוון שאתה מברך אשר יצר תגיד את זה בכוונה ותכוון את זה שזה לבי לבשביל אבא שלך כי כל תורה ותפילה ברכה מצווה שאנחנו עושים אם אנחנו מכוונים את זה לעילוי נשמת זה מועיל זה מאוד מאוד מועיל אבל צריך לדעת שזה הדברים שמועילים דברים אחרים לא, מועיל, לא מועילים זה אם אנחנו נכון לכל העם בשגגה לא יודעים את זה אבל אם אנחנו יושבים ושומעים שירים עצובים זה לא מועיל להם הם, הם, לא, הם לא מקבלים מזה באמת תועלת אבל אם אנחנו נגיד ברכות בכוונה בשביל בשבילם נלמד תורה וכן הלאה זה מועיל להם מכיוון שעסקנו בזה אני רוצה לספר עוד סיפור עוד מעשה שראיתי יש, יש מי שמכיר יש סדרת ספרים של חיים ולדר הבת הקטנה שלי הראתה לי סיפור והיא אומרת לי אבא אתה יודע לפני כמה זמן אתה סיפרת לנו את הסיפור הזה הסיפור שחיים ולדר מביא אז אני, זה היה את שכנים שלי בגלל, בגלל שאני מכיר את הסיפור הזה מקרוב וזה קצת קשור לעניין שדיברנו אני אספר את הסיפור הזה המעשה היה לפני שלושים שנה לפני שלושים שנה זוג הורים אבא ואימא שלא שומרים שונא, תורה ומצוות עם שני ילדים קטנים שלהם שני בנים אחד היה בן ארבע והשני היה בן חמש הפרש של שנה ביניהם הם נסעו הם היו בדרך לטבריה לא עלינו ולא על כל ישראל היה להם תאונת דרכים הרכב התהפך האבא נהרג בתאונה האבא נהרג והאימא ושני הבנים ניצלו אחרי שקרה להם האסון הזה האימא חזרה בתשובה ושנה אחרי זה היא חזרה בתשובה ואז היא באה עם שני הבנים שלה והם היו שכנים שלנו לכן אנחנו הכרנו אותם אישית הם ממש גרו, גרו לידי ברוך השם הילדים נכנסו ללמוד בתלמוד תורה הבן הגדול כבר היה בן תשע וחצי הוא למד בתלמוד תורה בגיל הזה הם התחילו ללמוד גמרא הילד היה ילד מאוד טוב אבל מאוד התקשה בלימוד הגמרא מאוד התקשה הבינו אותו בכל אופן הוא בא מרקע לא פשוט עבר עליו הבינו אותו בפרט שהילד טוב אבל הוא היה לו לא קשה בגמרא יום אחד הילד הזה בא הביתה אנחנו הכרנו, הכרנו את כל הסיפור, את כל המשפחה האישית, הילד בא הביתה ואומר לאמא שלו, אמא מחר אני לא רוצה ללכת לחדר, שאלה אותו למה, הוא אמר לה תראי מחר יש מבחן בגמרא, ישבתי עם הרבה ניסיתי להבין אני לא מבין את החומר, לא מצליח להבין את החומר, האמא הייתה חכמה, אמרה מה לא נלחץ על הילד, הוא, בעת, הוא סך הכל הוא משתדל הוא לא יכול, אז היא אמרה בסדר מחר תישאר בבית אין שום בעיה אתה יכול להישאר בבית, בבוקר היא קמה, היא רואה את הבן שלה קם בזריזות מתלבש נוטל ידיים מתלבש רץ לוקח את התיק הולך לחדר היא אמרה לו אבל אנחנו אמרנו שאתה לא הולך לחדר הוא אומר לו אימא אין שום בעיה אני הולך לחדר אמרה לו מה אין שום בעיה יש לך מבחן היום בגמרא ואתה לא יודע הוא אומר לו, ככה אימא אני יודע את כל החומר בגמרא אמרה לו איך אתה יודע את כל החומר בגמרא תשמעו מה הוא מספר לה הסיפור הזה התפרסם בכל בני ברקה לפ... הסיפור הזה שאני אספר זה היה לפני 25 שנה הוא אומר לה אימא אבא בא אליי בלילה בחלום והוא אומר לי אני יודע שיש לך מבחן בגמרא מה שאתה לומד גם אני לומד אני הבנתי את החומר בוא אני אלמד אותך אומר לה אמא אבא לימד אותי את כל החומר אומר לה אני שולט בכל החומר אני יודע את הכל היא הסתכלה עליו בתדהמה והוא ממשיך הילד ילד בן תשע וחצי הוא מספר לה את זה בתמימות אמא ואבא היה עם זקן ופאות אני שאלתי אותה הבן מספר הבן מספר אמרתי, אמרתי, ל... אמרתי לאבא אחרי שהוא לימד אותי והבנתי את הגמרא אמרתי לו אבא דבר אחד אני לא מבין איך אתה עם זקן ופאות? אבל אמר לו תשמעו מה שהוא אומר לו הוא אומר לו תדע לך ברגע שאתה התחלת ללמוד בחדר יכניסו אותי לגן עדן מה שאתה לומד מה שאתה לומד בחדר אני לומד בגן עדן לך קשה להבין אני מבין טוב שם בגן עדן ככה אומר לו ולימד אותו את כל החומר. הילד בא, עשה את המבחן, קיבל ציון מאה. הרבה שיום לפני זה ישב איתו וראה שהילד לא, לא מבין כלום. לא הבין, בודק לו את המבחן, מקבל מאה. ישר הוא יורים טלפון לאמא, אומר, תגידי לי, איך יכול להיות שהוא ענה למבחן הזה כמו בחור בישיבה? הוא אמר, אין כזה מבחן. היא אומרת, לו, אבא שלו לימד אותו. הרבה שאל, שמע את זה, הוא אומר לה, מה? את יכולה לחזור שוב פעם למה שאת אומרת? הוא אומרת לו, כן, אבא שלו לימד אותו, בא בחלום, לימד אותו את כל זה. ההוא נשאר, לא, הרב לא יודע מה לדבר אז הוא אמר לו תשמע תקרא לילד תשאל אותו מאיפה הוא יודע את החומר אתה ישבת אתו יום לפני זה ראית שהוא לא יודע את החומר תקרא לו תשאל אותו <ה>... הוא קרא לילד הילד בתמימות סיפר לו כן סיפר לו את כל הסיפור הזה הסיפור הזה אז מאוד מאוד התפרסם בכל בני ברק כולם דיברו על זה הגמרא אומרת בן מזכה את אבא אנחנו לא יודעים עד כמה עד כמה בן בעולם הזה שמתחזק כמו שאמרנו קודם לומד תורה לומד משנות בעולם הזה אחרי כל אנחנו בהסתרה אנחנו לא רואים מה קורה באמת אבל צריך לדעת אדם לומד משנה אדם לומד שיעור תורה לעילוי נשמת באותו רגע באותו שנייה שם למעלה מרגישים את זה ויודעים את זה עד כדי כך בן שנכנס ללמוד בחדר ואבא שלו לא היה שומע תורה מצוות בגלל שהבן נכנס ללמוד בחדר לוקחים את האבא מרנזים אותו לגן עדן אומרים לו מה שהבן שלך לומד אתה מתחיל ללמוד פה זה נקרא ברם מזכה אביו הבן מזכה, מזכה את אבא שלו לא מה? אז בעזרת השם יהיה להם חתנים <laughs> ונכדים והם יזכו אותו בעזרת השם <laughs> אבל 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 <laughs> הבנות אם הן הולכות בעזרת השם מתחזקות מתפללות מברכות בוודאי שגם זה מאוד מאוד מועיל, בוודאי שזה גם זה מאוד מועיל, מועיל לזה לאבא, לאבא ולאימא. עכשיו, מכיוון שאנחנו בימי ספירת העומר, ולמעשה נתבונן קצת מה הם ימי ספירת העומר, מה הכוונה, מה העבודה הרוחנית שלנו בימי ספירת העומר, למעשה, הטור כותב מה הטעם מה הסיבה לספירת העומר? יש כמה סיבות הא, אותם תלמידי חכמים רבנים גדולים שאלו את טעם המצוות אז גם בספירת העומר שאלו מה הטעם? הטעם הראשון שכתוב בטור למה אנחנו סופרים את העומר זה מצד ההכנה לקבלת התורה זה המצווה של ספירת העומר מטרתה הפנימית הכוונה הפנימית שלה בעצם אנחנו מכנים את עצמנו לקבלת התורה בוא נתבונן מה זה נקרא קבלת התורה? התורה זה אור רוחני זה אור אלוקי כדי שאנחנו נוכל לקבל את האור הרוחני אנחנו צריכים להכין את עצמנו לקראת זה ובלשון הקבלה והחסידות זה נקרא להכין כלים אנחנו צריכים להכין כלים המטרה של ספירת העומר זה שיש לנו 49 יום מפסח עד שבועות שבו אנחנו עושים עבודה שבה אנחנו מכינים את עצמנו לקבל את האור של התורה כפי כמה שאדם מכין את עצמו בחג שבועות הוא יקבל את זה אבל כשאנחנו אומרים שיקבל את זה הכוונה הוא יקבל מתנה רוחנית שאחר כך כל השנה עד שבועות הבא הוא זה, הוא ילמד תורה השאלה היא שעכשיו אנחנו בתוך ימי ספירת העומר מה עיקר העניין או מה עיקר ההכנה שלנו להכין את עצמנו לקראת קבלת התורה מה העבודה שלנו אז כתוב בכל הספרים הקדושים כתוב שזה למעשה גם לומדים את זה מהמעשה שהיה עם תלמידי רבי עקיבא הדבר העיקרי זה בין אדם לחברו כל הדרך של ההתנהגות בין אדם לחברו יותר מהכל הקדוש ברוך הוא מקפיד על הדבר הזה איך אנחנו מתנהגים אחד לשני מה הכוונה כתוב אומרים חז"ל על מה חרב בית המקדש השני מה הסיבה שחרב בית המקדש השני בית המקדש הראשון אנחנו יודעים חרב בגלל שלוש עבירות החמורות, שפיכות דמים, גילוי עריות ועבודה זרה. בית המקדש השני על מה חרב? שנאת חינם. אומרים חז"ל דבר נורא, מכיוון שעדיין לא תיקנו את הדבר הזה שנקרא שנאת חינם, מכיוון שעדיין לא תיקנו את זה, לכן אנחנו עדיין לא רואים את הקץ מתי ייבנה בית המקדש השלישי ותבוא הגאולה. אומרים, חז"ל מלמדים אותנו יסוד מאוד גדול מה הדבר הכי הכי יסודי בכל העניין של ההכנה לגאולה לתקן את הנקודה הזאת שנקרא שנאת חינם אבל בוא נשאל את השאלה מה זה שנאת חינם מה הכוונה אם אני לא יורה במישהו או אני לא מרביץ לו לא מקלל אותו האם תיקנתי בתוכי את הנקודה של שנאת חינם אומרים זה כתוב הרבה בספרים דבר נורא כל כעס וכל הקפדה שיהודי מרגיש על מישהו אחר זה עדיין עדיין פגם וחסרון בסינת חינם כל כך העבודה הזאת של לא אנחנו לא מדברים על להרביץ לא מדברים על לירות אחד בשני לא זה הנקודה זה ודאי זה כבר ודאי קלקול גדול מאוד אלא כדי לתקן את העניין של שנאת חינם שזה כל ההכנה לגאולה שזה בעצם היסוד יותר מהלימוד התורה שאנחנו לומדים יותר מהתפילות שאנחנו מתפללים זה היסוד של הכל זה לתקן את השנאת חינם כתוב בהרבה מאוד בספרי חסידות בספרי מוסר מה, מה אנחנו צריכים לתקן פה מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו שאנחנו נזכה לעבוד בתוכנו על הכעס ועל הקפדה אחד על השני זה נקרא תיקון של שנאת חינם שאנחנו בוודאי אין דבר יותר קשה מזה מי שינסה להתחיל לבדוק את עצמו ולראות איפה הוא איפה הוא נמצא עם כעסים והקפדות הוא יראה כמה הרבה עבודה יש לכל אחד מאיתנו בדבר הזה אבל היסוד, היסוד של העבודה, היסוד של העבודה זה קודם כל להתחיל לתקן את הנקודה הזאת לדעת שאני כועס על מישהו שאני מקפיד עליו וגם אם אני צודק גם אם אני לא צודק ואני רוצה גם להגיד לכם מניסיון ברוב המקרים אדם לא צודק בדרך כלל זה פתאום רוב, רוב הכעסים זה בא מדמיונות מה הכוונה? מדמה נדמה לאדם שהוא ככה וככה התנהג ככה ואז כבר האדם מפרש את זה ועל זה אדם כועס לפחות רוב הכעס זה בכלל בכלל לא כעס נכון אבל אם אדם יודע את זה ואדם עובד על הנקודה הזאת למחול לשני זה התיקון של שנאת חינם זה התיקון של חורבן בית המקדש לפני כשבועיים בערך שמעתי סיפור נורא מאוד סיפור נורא שקשור לעניין שלנו סיפר לי מישהו כך, כך היה המעשה, היה תלמיד, תלמיד קרוב מאוד לרב חיים קנייבסקי, היה אברך שיושב ולומד תורה, לפני בערך שנה וחצי, האברך הזה בא לרב חיים קנייבסקי ואומר לרב חיים קנייבסקי, אומר לו כבוד הרב לא עלינו ולא על כל ישראל גילו לי את המחלה, המצב לא כל כך פשוט הרב יבורך אותי כמובן שרב חיים קלבסקי הוא היה קרוב אליו מאוד בוודאי שהוא בירך אותו כל יהודי בוודאי שהוא בירך אותו האברך הזה הלך הביתה בינתיים לא עלינו ולא על ישראל המחלה הולכת ומתגברת אחרי חודש ימים שהמצב כבר מתחיל להיות ממש קשה וכבר uh, מדברים כבר על uh, סכנת חיים האברך הזה חשב בדעתו מה אני אעשה הוא נזכר הגמרא אתם יודעים מה המימרה הראשונה שהגמרא במסכת ברכות זה בכלל בכל הש"ס מזכירה בשם רבי שמעון בר יוחאי הגמרא אומרת כדאי הוא רבי שמעון בר יוחאי לסמוך עליו בשעת הדחק הכוונה היא שם היה נושא הלכתי מסוים שם הגמרא אומרת אבל תמיד היו אומרים שמכאן נלמד יש שעת הדחק כדאי לנסוע לרבי שמעון במירון ולהתפלל שמה כדאי רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק העברך הזה החליט אני נוסע לרבי שמעון להתפלל רבי שמעון אבל הוא אמר לפני שאני נוסע אני אכנס לרבי ומורי רבי חיים קניבסקי מבקש לנו ברכה אלך עם הברכה שלו עם רבי שמעון בר יוחאי לעלות השם השם יעשה לי ניסים נכנס לרבי חיים קניבסקי ואמר לו שהמצב הולך ונהיה קשה יותר ויותר והוא רוצה לנסוע לרבי שמעון והוא מבקש ברכה מהרב אמר לו רבי חיים קניבסקי אמר לו תראה לפני שאתה נוסע אני רוצה להזכיר לך סיפור שהיה ואז רב חיים קנבסקי מזכיר לאברך הזה סיפור שהיה עשר שנים לפני זה אומר לו רב חיים קנבסקי אתה זוכר שאני פעם באתי אליכם הביתה? הוא אומר לו כן אומר לו אתה זוכר למה באתי אליכם הביתה? הוא אמר לו כן ואז רב חיים קנבסקי מזכיר לו מה היה? היה מישהו אחר שהיה גם כן תלמיד של רב חיים קנבסקי ובא סיפר לרב חיים קנבסקי שאין לו ילדים הוא נשוי כבר כמה שנים ואין לו ילדים והוא חושב שמה, שהסיבה שאין לו ילדים כי אשתו של אותו אברך החולה היא מקפידה עליו היה מעשה של שידוך ביניהם הוא הרגיש שהוא לא התנהג יפה כראוי והיא מקפידה עליו והוא אומר בגלל ההקפדה אני מרגיש שבגלל ההקפדה שהיא מקפידה עליי בגלל זה אין לי ילדים אמר לו רב חיים -כן קניבסקי אני אלך אליה ואני אדבר איתה על הנושא הזה רב חיים -כן קניבסקי הלך אל המשפחה הזאת שזה האברך החולה ואשתו עשר שנים לפני זה הביתה הוא אמר לה את זוכרת את המקרה הזה והזה? היא אמרה לו כן אני זוכרת. הוא אמר לה אני מבקש תמחלי לו. היא אמרה לו ככה היא אמרה לו תדע לך. הוא הביא שטר מחילה. אז היא אמרה לו האישה אמרה לו אם הרב יגיד לי לחתום אני אחתום אבל אני אגיד לרב את האמת אני לא מוחלת לו. בלב אני לא מוחלת לו אני מקפידה עליו. רב חיים קנבסקי חכם לא יכפה עליה למחול כי זה לא תופס בכלל כזאת מחילה. אמר לה רב חיים קנבסקי בסדר יש פה שטר מחילה אני משאיר לכם את השטר מחילה אם את תחליטי אם את תחליטי למחול תחתמי שבעלך יבוא וייתן לי את זה מה שתחליטי עברו שלושה ארבעה ימים האברך הזה בא אליו זה אותו אברך חולה אבל עשר שנים לפני זה הוא בא אליו עם השטר מחילה אומר לו כבוד הרב אשתי ישבה חשבה על זה היא חתמה והיא מחלה בלב שלם ישבה חשבה והיא מחלה בלב שלם רב חיים קניבסקי הסתכל על השטר מחילה, טיפל את זה, אמר לאברך הזה קח את השטר אני לא צריך אותו, עם מחלה, עם מחלה, זהו זה תפס, אמר קח את השטר הזה, תשמור את זה אצלך בבית, תשאיר את השטר הזה אצלך בבית, כל זה עכשיו רב חיים קניבסקי מזכיר לאברך החולה הזה, אומר לו ככה, אומר לו עכשיו לפני שאתה נוסע לרבי שמעון בר יוחאי סע הביתה, קח את השטר מחילה סע לרבי שמעון בר יוחאי עם השטר מחילה כשאתה מגיע אליו תגיד לו את המילים האלה תגיד לו רב חיים קנבסקי שלח אותי אליך כמובן לרבי שמעון לבקש ממך שבזכות זה שאשתי מחלה שיהיה לי רפואה שלמה האברך הזה בתמימות ופשיטות, נסע לקח את השטר מחילה נסע לרבי שמעון בר יוחאי נסע למירון הגיע למירון עם השטר מחילה ומה שרב חיים קנבסקי אמר לו כך אמר לו רבי שמעון מורי ורבי רב חיים קניבסקי אמר לי שבזכות המחילה של אשתי לפני עשר שנים את תדאג שאני אהיה בריא לגמרי אמר עוד כמה מזמורי תהילים חזר הביתה שלושה או ארבעה ימים אחרי זה היה לו בדיקות סיפור אמיתי שהיה לפני שנה וחצי הבן אדם הזה בריא לגמרי בלי רפואות בלי תרופות בלי טיפולים בלי כלום כל הרופאים אמרו לא ראינו כזה דבר זה נס ככה הם אמרו מה, מה אנחנו לומדים מהסיפור הזה? כמובן הוא בא וסיפר את זה הרב חיים קדימסקי מה אנחנו לומדים מזה? יהודי שמוחל לשני כמה הקדוש ברוך הוא רוצה את המחילה הזאת כמה הוא רוצה מאיתנו את העבודה הפנימית שלנו לא להקפיד אחד על השני לכן באמת אם אדם יתחיל להתבונן בעצמו אז אנחנו נראה שאין דבר יותר קשה בעולם מזה בפרט שנדמה לנו שאנחנו צודקים גם שאנחנו צודקים נמחל כל הנקודה גם שאנחנו, גם שאנחנו צודקים שנמחל השני אז <laughs> אנחנו יכולים הבן אדם התנהג אליי לא בסדר ממש סיפרתי למישהו עכשיו הייתי באיזושהי סיטואציה מסוימת והש, והוא יכול מחפר עוון איזה הקפדות ואיזה מחלוקות אי אפשר לתאר אמרתי לאחד הצדדים תראה הוא לא התנהג אליך בסדר אבל מה בוא, ת, בוא נתבונן ביחד תראה כמה הוא אנוס בזה שהוא לא התנהג אליך בסדר, ניתחנו את הדבר הזה, ראינו, נכון הוא לא התנהג בסדר, אבל כמה הוא לא אשם בזה שהוא התנהג, איזה סיפור איך הוא גדל, איפה שהוא גדל, נתן לו כאלה תכונות כאלה, זה, זה נקרא העבודה של תיקון של שנאת חינם, התיקון הזה, זה מה שעכשיו כל ימי העומר, כל העבודה שלנו, שלנו בימי העומר, זה המחילה אחד לשני, זה למחול אחד לשני, זה לעבוד על הנקודה הזאת גם אם עוד לא אנחנו לא יכולים לעשות את זה בשלמות אנחנו בני אדם לא קל לנו בעולם הזה זה לא זה עבודה קשה הרבה פעמים זה לא דברים קלים לעשות את זה אבל כמה חשוב להשתדל בדבר הזה להשתדל בנקודה הזאתי למחול אחד לשני ואז הקדוש ברוך הוא מוחל לנו הקדוש ברוך הוא אומר אני מוכן למחול לכם על הכל רק תמחלנו אחד לשני אדם מוכל מוכלים לו בדרך שאדם מודד מודדים לו וזה צריך לדעת שזה אחד ההכנות הכי הכי גדולות הכי גדולות בעצם להכנה לקבלת התורה הדבר הזה ובזה אנחנו גם רואים הסיפור הידוע שהגמרא במסכת יבמות בדף ס"ב מספרת בשלושים ושתיים יום מתו עשרים וארבע אלף תלמידי רבי עקיבא הגמרא שם אומרת את הלשון הזאת והעולם שמם הכוונה נהיה שממה בעולם זה כמעט כל התורה שהייתה בעם ישראל בתוך חודש ימים 24 אלף תלמידים זה, אם נתבונן מי זה היו התלמידים האלה זה היו תנאים רבי, תלמידי רבי עקיבא זה דור של תנאים והגמרא מספרת הקטן שבתנאים מחיה מתים על מה היה הקפדה חרון האף הגדול הזה על מה זה היה הגמרא אומרת על זה שלא נהגו כבוד זה בזה שימו לב לא ביזו אחד את השני לא מספיק כיבדו אחד את, את דעתו של השני ההוא לא בדיוק הולך בדרך שלי הוא סאטמר זה ברסלב וזה ויז'ניץ וזה ליטאי וזה ש"ס וזה זה זהו אם הוא לא בדרך שלי ספק אם יש לו תיקון עוד עשרת אלפים שנה הוא יעבור עשרה גלגולים אני לא יודע אם בכלל הוא יגיע לתיקון שלו לא תכבד גם דרך אחרת זה כל הלבבות דורש השם ברוך הוא רואה יהודי רואה... בן אדם יהודי שרוצה להתקרב אליו רוצה את האמת אז אני רוצה לגלות לכם סוד אולי לא יודע אם ברעננה יודעים את זה אבל אצל הקדוש ברוך הוא לא אכפת לו אם אתה סט מראשס זה לא משנה לו הוא מסתכל על הלב של האדם היהודי הוא רואה בן אדם באמת רוצה ומשתדל לעשות את רצונו ולהתקרב אליו בוודאי שהקדוש ברוך הוא מקבל את זה לא כיבדו לא זה את זה לפי מדרגתם לפי מדרגתם העצומה לא מספיק כיבדו את המקום של השני, את עבודת השם של השני, הם לא ביזו אחד את השני, הם לא היו אנשים שהיו תוקפני ודיברו לא יפה חדשי, לא, גם הגמרא לא אומרת את זה. מה? מה הוא לא ידע? נכון, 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 רבי עקיבא לא ידע. אז זה דבר אחד שאנחנו לומדים, אבל עוד לימוד אחד שאנחנו לומדים, שזה עוד יסוד גדול שאנחנו לומדים מהסיפור הזה. עשרים וארבע אלף תלמידים בוא ננס, רגע ננסה להתבונן במצב הזה כולנו יודעים את הסיפור אבל בואו ננסה רגע אחד לחשוב מה עבר על רבי עקיבא בחודש ימים הזה הוא גידל במסירות נפש דור של תלמידי חכמים כמה רבי עקיבא מסר את הנפש כמו שאנחנו יודעים עזב את הבית עשרים וארבע שנים לא היה בבית עד שהוא למד תורה ועד שהוא לימד תורה כל יום בואו נתבונן מזה כל יום בחודש הזה כל יום שמונה מאות הלוויות מישהו יכול להבין כזה דבר שמונה מאות הלוויות וכולם זה תלמידים שלו אדם בן כמה היה רבי עקיבא כשכל זה קרה הוא היה בערך אין לנו את, את, אין לנו את הגיל המדויק אבל רבי עקיבא היה בערך בן 90, למה מדוע אנחנו אומרים את זה 40 שנה היה עם הארץ 40 שנה היה תלמיד 40 שנה היה רב אז רק בגיל שמונים הוא בכלל התחיל לשמש כרב זאת אומרת שזה גם לא קרה מיד זאת אומרת הוא היה בן תשעים ויכול להיות שגם יותר מתשעים שכל זה קרה שימו לב בואו ננסה רגע להתבונן אדם הקים את המפעל של החיים שלו ושל עם ישראל דור שלם של תלמידי חכמים מה הוא רואה? בחודש ימים הכל נשבר ומתמוטט בצורה הכי נוראית שבעולם כל הבן אדם רגיל מה היה מרגיש כלפי זה? מה היה מרגיש? נשבר לרסיסים. אומרת הגמרא, מה עשה רבי עקיבא? ירד לרבותינו שבדרום ושנה להם את כל התורה כולה. מי זה רבותינו שבדרום? רבי יהודה, רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, רבי יוסי ורבי נחמיה. אלה התלמידים. הגמרא במסכת סנהדרן אומרת כל התורה שבעל פה, כל התורה שבעל פה, משנה, גמרא, ברייתות, מדרשים, זוהר, הכל מרבי עקיבא והחמישה תלמידים שלו איזה כוח היה לרבי עקיבא שימו לב לא להתייאש זה ממש אחד הברסלבים הראשונים בעולם אין שום ייאוש בעולם כלל איזה כוח לעבור כזה משבר גדול ולדעת יש לי עוד חמישה תלמידים אני הולך להעביר להם עכשיו את כל התורה כולה זו ההתחזקות העצומה שבזכות ההתחזקות של רבי עקיבא למעשה יש לנו עכשיו את, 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 כל, את כל התורה בעם ישראל יש לנו בזכות בזכות רבי עקיבא. יש מעשה, הזכרנו קודם, שהקטן שבת... שבתנאים מחיי מתים, ככה הגמרא אומרת. מאיפה לומדים את זה? את הסיפור הזה, מאיפה לומדים? מאיפה יודעים שהקטן שבתנאים מחיי מתים? מספרת הגמרא במסכת עבודה זרה סיפור מאוד מעניין. הגמרא אומרת שהיה בתקופת רבי יהודה הנשיא, רבי הגמרא קוראת לו לא רבנו הקדוש הוא היה הנשיא רבי יהודה הנשיא גדול החכמים באותו הדור אומרת הגמרא אומרת שיום אחד הגיע לביקור בארץ קיסר רומי באותה תקופה נזכור זה היה אחרי חורבן בית המקדש בין עם ישראל לבין רומא היה מצב מאוד מאוד קשה מאוד מאוד קשה הם החריבו את בית המקדש הרגו פה מיליונים של יהודים זה לא, לא היה פשוט הקיסר רומי קראו לו אנטונינוס אנטונינוס בתוך הביקור שלו במסגרת הביקור שלו בארץ יצא לו שהוא נפגש עם רבי יהודה הנשיא ואז קרה דבר מוזר אנטונינוס ראה את גודל חוכמתו של רבי יהודה הנשיא מאוד מאוד התפעל ממנו והוא ביקש ממנו לשבת וללמוד איתו אנטונינוס ביקש מרבי יהודה הנשיא לשבת וללמוד איתו אבל אנטונינוס אמר לרבי תדע לך אם ידעו שאני לומד איתך תורה אתה יודע כמה זמן אני אשאר קיסר בדיוק עוד 24 שעות יהיה לי להישאר קיסר מורידים לי את הראש מהר מאוד לכן הוא אמר לו תראה אני אחפור מנהרה מתחת לבית שלי עד הבית שלך הוא גר לידו אמר לו אני אחפור מנהרה אני כל לילה רוצה לבוא חצות לעשות איתך תיקון חצות לא זה בצחוק אמרנו רוצה להגיע ל.. לה, רוצה לי, כל לילה בלילה אני רוצה לבוא לך כל לילה באמצע הלילה לי, אני רוצה שתלמד אותי תלמד אותי תורה כך היה אנטונינוס כל לילה היה בא לומד תורה עם רבי יהודה הנשיא עד שאנטונינוס כל כך התפעל מהקדושה מהחוכמה של רבי יהודה הנשיא הוא אמר לו אני רוצה להיות משרת שלך אנטונינוס קיסר רומי אומר לו אני רוצה להיות יום אחד הוא היה צריך לטפס להביא איזה משהו ממקום גבוה מה עשה אנטונינוס? ירד אמר לו טפס עליי אמר לו שיהיה לי איזה חלק בעולם הבא בזכותך בזכות הקשר שלי אמר לו רבי יהודה הנשיא אני לא אטפס עליך ויהיה לך זכות בעולם הבא לא צריך עד כדי כך אבל אנטונינוס אמר לרבי יהודה הנשיא אבל אני מתנה איתך תנאי אחד אתה יודע אני בא לפה זה סכנת נפשות לכן אני מתנה איתך תנאי אחד שכל האלה שאני בא לפה לא יהיה פה אף אחד אף אדם שלא יהיה פה לא רוצה לסמוך על אף אחד אתה יודע אנטונינוס היה חכם הוא אמר התחילו לדבר אחד עם השני אני יודע לאן זה יגיע שלא יבוא אמר לו רבי יהודה הנשיא בסדר באמת כך היה אבל עברו כמה חודשים ואנטונינוס מתמיד ובא אליו יום אחד הוא מגיע לרבי יהודה הנשיא בלילה הוא רואה שם את רבי חנינה היה התלמיד שלו התעכב אצל רבי יהודה הנשיא היו בתוך סוגיה לא, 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 לא כתוב בגמרא למה התעכב אצל רבי, רבי חנינה נשאר אצלו הוא היה תלמיד של רבי יהודה הנשיא הגיע לשם אנטונינוס אז אנטונינוס אמר לרבי יהודה הנשיא מה זה יש לנו הסכם רבי יהודה הנשיא אמר לו מה ההסכם שלנו אמרתי לך אף אדם לא יהיה פה רבי יהודה הנשיא אמר לו הוא לא בן אדם זה מלאך הוא לא בן אדם אז אמר לו אה, אנטונינוס, אמר לו אם הוא מלאך תשמע היום לא רחוק מפה בארמון שלי יוצאנו מישהו להורג מה, זה, היה איזה רומאי אחד אה, עשה בעיות יוצאנו אותו להורג אם הוא מלאך לך תגיד לו שיחיה אותו אמר לו רבי יהודה הנשיא לך תביא את המת אמר לרבי חנינה. רבי חנינה הלך יצא החוצה, אמר לו איפה הוא נמצא? הלך ראה את המת הזה אמר לו אני אומר לך בשם השם אלוקי צווקות קום על הרגליים לך תגיד לזה אנטונינוס שאתה חי המת קם על הרגליים נכנס לאנטונינוס אמר לו אמר לו אנטונינוס הנה אני אמר הסתכל עליו אנטונינוס היה חכם גדול אנטונינוס אמר לרבי יהודה הנשיא ומה אעשה לכם שהקטן שבכם מחיה מתים אתה לא מבין אתה חושב שאני לא מבין אתכם אתם יכולים לחיות מתים מה אני יכול לעשות מזה מכאן אומרים, מכאן זה המקור של הדיבור הקטן שבתנאים מחיי מתים. למדנו את זה מהאנטונינוס לימד אותנו את, ה, את הנקודה הזאת. אז זה היה הדור של תלמידי רבי עקיבא. זה היה הדור הזה. אז רואים עד כמה הקדוש ברוך הוא, עד כמה הקדוש ברוך הוא הקפיד על הנקודה הזאת של בן, של בן אדם לחברו. עכשיו נראה עוד איזה יסוד, קצת ניכנס פה לאיזה עניין תקרא קצת אולי לעומק כמה שנאכל כמה שנספיק פרשת השבוע שקראנו השבת פרשת תזריע מצורע והתורה מספרת לנו על בעיה שהייתה שהיה בזמן בית המקדש שהיה דבר מצוי צרת, אדם כי יהיה בעור בשרו שאת או ספחת דבר ראשון היום בתקופתנו אין צרת, אין צרעת אנחנו יודעים אנחנו רואים אין מציאות של צרת, אבל בזמן, בזמן תקופת בית המקדש, היה מציאות של צרעת. <coughs> היו ממש רואים מצורעים. מה הדין? מה צריך לעשות למצורעים? הם צריכים לצאת מחוץ לעיר. ומי שהוא מצורע, זה מאוד לא נעים, עד שהוא מתרפא, אתם יודעים מה הוא צריך לעשות? כל פעם שעובר לידיו בן אדם, מה הוא צריך לעשות? לקרוא, טמא, טמא, אני טמא, טמא, אל תתקרבו אליי. איזה, איזה שפיכות דמים הדבר הזה. איזה, איזה ביזיון, איזה... איזה מצב לא נעים אדם צריך תראו לכם ואדם עובר עכשיו מתקרב אליו איזה יהודי הוא אומר לו לא, אל תתקרב אליי אני טמא טמא אל תתקרב אליי זה, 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 זה שפיכות דמים זה ביזיון נורא אבל באמת זה היה תיקון מאוד גדול האדם היה ניתר, היה יכול להגיע לתארה מאוד גדולה בכל התהליך הזה של צרת היום הרבה הרבה צדיקים כותבים מה שאין לנו צרת אין לנו את הזכות של צרת זה לא שאנחנו יותר טובים אלא אין לנו זכות שיהיה לנו תיקון כזה שנקרא תיקון הצרת, כי באמת תיקון הצרת, אדם היה מדבר לשון הרע היום אף אחד לא יודע ואדם חושב שעולם כמנהגו נוהג הוא לא יודע לצערנו הרע הוא יצטרך לתת דין וחשבון על זה בתקופת בית המקדש אדם היה נכשל כמה וכמה פעמים בלשון הרע זה לא בפעם אחת אבל אדם היה נכשל יום אחד פתאום הוא רואה צרת על הגוף הולך, ועוס, הולך לשבת איזה שבועיים שלושה מחוץ לעיר, צועק לכל אחד המטאמה, עושה תשובה, היה רואה על מה זה בא, והכהן היה אומר לו, תדע לך, תדע לך זה על גאווה ועל לשון הרע, עכשיו אתה יוצא החוצה, תעשה התבודדות, בדד יושב מחוץ למחנה, זה, זה היסוד של ההתבודדות, משם לומדים שצריך להתבודד, כל יום לעשות חשבון הנפש מהצהרת. אבל הזוהר הקדוש שואל שאלה אם נסתכל בתרגום של המילה צרת איך התרגום מתרגם גם אונקלוס גם יונתן בן עוזיאל וגם התרגום הירושלמי איך הם מתרגמים את המילה צרעת בארמית כתוב בתרגום סגירו מלשון סגור צרת מתרגמים סגירו שואל הזוהר הקדוש לכאורה לא מובן מה הקשר בין המילה סגירו שזה משמעות של לסגור לבין העניין של צרת. אומר הזוהר הקדוש דבר מאוד עמוק בדבר הזה הזוהר הקדוש אומר סגירו סגירו נהירו עילה נסגר ממנו האור העליון למה הוא חלה בצרת כי נסגר ממנו האור העליון לכן הוא חלה בצרת על הגאווה על לשון הרע לכן נסגר ממנו האור העליון שואל הזוהר הקדוש איזה אור עליון נסגר מהאדם איזה אור עליון הזוהר אומר את זה בקיצור רבנו אריה הקדוש מרחיב את היסוד הזה ואומר הזוהר הקדוש שבמחשבה ובהרגשות האדם יש בכלליות, בכלליות יש שני מיני השפעות ובלשון הקבלה והחסידות שני המיני השפעות נקראים מוכין דעימה ומוכין דעבה זה שני מיני השפעות שמושפעות לאדם אדם מתפלל אדם עושה מצווה אדם מברך אדם לומד תורה הוא מקבל שפע הוא מקבל אור רוחני האור הרוחני כתוב בזוהר והרבה הרבה בספרים הקדושים שהשפע ש... והאור שאדם מקבל מתחלק לשני חלקים כלליים אחד נקרא מוחין דאימה ואחד נקרא מוחין דאבה אומר הזוהר הקדוש דבר מאוד עמוק למה, נ... למה האדם שקיבל צרת, קרה לו המצב הזה כי נסגר ממנו אור העליון איזה אור עליון נסגר ממנו אומר הזוהר הקדוש לא שתי הבחינות נסגרו ממנו האור של אבא נסגר ממנו, אור אמה מגיע אליו, אור אבא לא מגיע אליו ולכן הוא קיבל צרת. שואל הצמח צדק שהיה מגדולי אדמו"רי חב"ד אומר אוקיי יש כזה דבר ראינו את זה שמענו את זה הלכה למעשה מה זה? מה זה מוכין דהימה, מה זה מוכין דאבה? שנבין את זה הלכה למעשה. כשאמרו לנו את הדבר הזה אנחנו לא מבינים מה, מה כוונת הדברים. אומר הצמח צדק יסוד מאוד גדול בדבר הזה הוא אומר מוכין דהימה כשאדם מקבל בלב מוכין דהימה מה הוא מרגיש? הוא מרגיש שיש לו כיסופים רצונות מאוד גדולים לעבוד את הקדוש ברוך הוא. הוא מאוד מאוד רוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא לפעמים קורה מדי פעם בפעם אדם מקבל איזה מתנה פתאום הוא קם בהתעוררות מאוד גדולה רוצה להתפלל רוצה ללמוד תורה קם מוקדם בבוקר רץ למקווה רץ לנץ כל כולו אש להבה אש להבה כשאדם מרגיש את ההרגשה הזאת אומר הצמח צדק מה הוא קיבל עכשיו? מוכין דימה. כשאדם מתלהב בעבודת השם זה נקרא מוכין דימה. אבל יש עוד בחינה כמו שאמרנו מוכין דאבה. מתי זה אדם מקבל מוכין דאבה? מדי, מדי אדם מקבל את הבחינה הזאת? אומר הצמח צדק יסוד מאוד גדול. אנחנו הרבה פעמים עוברים צמצומים. ברוך השם בדור שלנו הרבה פעמים, פעמים מבזים אותנו לפעמים אה, סוגרים לנו את הפרנסה ומעבירים כל אחד ואחד מאיתנו מעבירים אותנו ברוך השם איך דוד המלך אומר כל משבריך וגליך עלי עברו עובר על האדם משברים וגלים זה פתאום ניקח ממנו עשייתא דשמיא הוא מרגיש חשוך וכן הלאה אומר הצמח צדק אז נמשך לאדם מוכין דאבא בזמן של הצמצום של הקטנות של הקושי שאתה עובר אז נמשך עליך מוכין דאבא מה זה מוכין דאבא? מוכין דאבא זה לדעת שגם שאני עכשיו בהסתרה ובחושך ובקושי ובאיזשהו צמצום גם עכשיו הקדוש ברוך הוא איתי ולא עזב אותי זה נקרא מוכין דאבא לכן מה יותר גבוה מוכין דאבא או מוכין דאמא? אומר זוהר, אומר צמח צדק ודאי שמוכין דאבא מדוע? שיש לך מוכין דאמא הקדוש ברוך הוא עוזר לך לעבוד אותו אתה מרגיש את האור שלו אתה מתלהב אתה עובד אותו שאנחנו מקבלים את זה ודאי בשמחה נעשה את הכל מה שאנחנו יכולים אבל איפה עיקר העבודה שלנו דווקא בזמן הצמצום איך אדם זוכה או מה אדם צריך לעשות בזמן הזה בזמן הצמצום בזמן הצמצום אדם צריך להגיד לקדוש ברוך הוא קשה לי אני עכשיו בחושך אבל אני מאמין באמונה שלמה שהכל ממך והכל לטובה ברגע שאדם אומר את הדבר הזה חושב ואומר את הדבר הזה בזה הוא זוכה לתקן תיקון יותר גדול מזמני ההתלהבות זה, זה עיקר התיקון התיקון שלנו שנזכה לדעת ולהאמין ולהבין שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו גם בזמן ההסתרה גם בזמן החושך גם בכל מה שעובר עלינו אז אומר, אומר הצמח צדק אבל אם אדם לא מקבל את זה לא מוכן מה זה, לא, מה זה נקרא הוא לא, לא מוכן לקבל את זה אתה במציאות מסוימת מה זה לא לקבל את המציאות? שאדם כועס. על מי בעצם האדם כועס? כשאדם נמצא בצמצום הזה באמת על מי האדם כועס? על מי? לא על... על השם, על השם, השם הוא כועס. על ש... הוא כועס. הוא ש... יכול להיות שאדם בא הביתה עכשיו הוא מצומצם צועק על אשתו על הילדים שלו על החברים שלו על ה... ואם, ואם אשתו והילדים היו בסדר אז השכנים לא בסדר ואם השכנים היו בסדר אז, אז נתניהו לא היה בסדר השבוע, ואם נתניהו היה בסדר אז, אז טראמפ לא היה בסדר, נמצא מישהו, יש ברוך השם שבע מיליארד אנשים בכדור הארץ, נמצא מישהו שלא היה בסדר. אומר הרב דסר בספר מכתב מאליהו, אבל מה באמת, איפ, מה איפה האמת? אתה לא כועס באמת לא על אשתך ולא על הילדים שלך, אלא באמת על מי אתה כועס? על, הקד... על הקדוש ברוך הוא. זה התיקון שנקרא לתקן לקבל מוחין דאבה שזה באמת אור מאוד גדול מתי אנחנו יכולים לקבל את זה דווקא בזמן הזה דווקא בזמן הזה שאנחנו יורדים לתוך הסתרה יותר יורדים לתוך חשיכה ואז אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא מה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא בזמן ההסתרה לחשוב ולהגיד בפה כל מה שעשית הכל לטובה ברגע שאנחנו עושים את העבודה הזאת אתה צריך לדעת זה עיקר העבודה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא קודם דיברנו בין אדם לחברו העבודה בינינו לבין המקום זה להמליך את הקדוש ברוך הוא בזמנים ובמצבים שאנחנו רואים את ההסתרת פנים אומר רבי נתן כותב בספר לקרותי הלכות יסוד מאוד גדול בדבר הזה ידוע שהלבנה נמשלה לנשמות ישראל וכמו שיש מחזוריות בלבנה באמצע החודש היא גדולה לקראת סוף החודש היא הולכת וקטנה עד שהיא נעלמת כך גם בכנסת ישראל זה סוד השכינה וכך גם בכל יהודי יש זמנים של אור גדול של עלייה ויש זמנים של חושך ושל ירידה. אומר רבי נתן שואל שאלה נפלאה אומר מתי אנחנו מקדשים את החודש? באיזה שלב אנחנו מקדשים את החודש? כשהלבנה נעלמת לגמרי אז ברגע שהיא נולדת מחדש והיא פס דק מאוד היו באים עדים לבית דין הגדול בירושלים והבית דין היו חוקרים את העדים אם באמת הם ראו את הלבנה ושהיו שני עדים שראו את הלבנה מה היה עושה הבדין הגדול יוצא לרחובה של עיר ואומר מקודש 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 אומר רבי נתן מתי אתה מקדש את החודש בשיא החושך אז שרק אתה רואה קו דג בלבנה שזה מרמז על שיא הצמצום אז אתה מקדש את החודש אומר רבי נתן כן שאם אדם נמצא עכשיו בהסתרה הזאת של הלבנה הוא נמצא בצמצום כזה גדול והוא אומר לקדוש ברוך הוא הכל בכך הכל לטובה זה נקרא סוד קידוש הלבנה אתה מקדש את כל הזמן הזה כל מה שהולך עכשיו להיות לך אתה עכשיו, אתה עכשיו נתת את כל השפע כל ההשפעה לכל העליות שיהיו לך בתקופה הקרובה מדוע כי זה הזמן זה העבודה זה השלבים שאנחנו הכי הרבה מתקרבים לקדוש ברוך הוא ומכירים את הקדוש ברוך הוא זה דווקא בזמנים האלה על פי היסוד הזה יש קושייה על בגמ... גמרא במסכת מגילה הגמרא אומרת שם הדבר ידוע אבל באמת זה יש שם קושייה גדולה הגמרא במסכת מגילה אומרת שבזמן מתן תורה בסיני עם ישראל קיבל את התורה מיראה מתי זכינו לקבל את התורה מאהבה בזמן פורים בשושן בשושן קיבלנו את התורה מאהבה כך אומרת הגמרא לכאורה זה מאוד קשה דברי הגמרא פה מאוד קשים, מדוע? בהר סיני, מה היה בהר סיני? קדוש ברוך הוא ירד עם כל המרכבות, עם כל המלאכים, עולמות שלמים התגלו בהר סיני, והקדוש ברוך הוא מזהיר אומר למשה רבנו תזהיר אותם, הדבר היחידי בהכנה לקראת מתן תורה שחוזר ארבע פעמים, ארבע פעמים זה כתוב, שאומר, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו תזהיר את העם שלא יהרסו לעלות אל ההר למה ל... מה זה ירסו לעלות אל ההר? שלא ירוצו אל ההר ויהיו מוכנים למות מרוב אהבת השם שהתגלתה בהר סיני. כאלה כזה אור גדול היה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו לך תזהיר את עם ישראל שלא ירוצו אל ההר כי הם, כל מי שירוץ אל ההר ימות. לכן הוא הזהיר אותם. והאזהרה הייתה כי היה סכנה גדולה מאוד שמרוב התלהבות הלב הם ירוצו, הם ירוצו לי, לא יהיה אכפת להם למות מרוב, מרוב אהבת השם שהם הרגישו. ובשושן מה היה? מה כתוב במגילת אסתר והעיר שושן נבוכה היה גזרה להשמיד להרוג ולאבד ואומרת הגמרא בהר סיני קיבלו מיראה ובשושן קיבלו מאהבה לכאורה זה בדיוק הפוך בהר סיני קיבלו מרוב אהבה בשושן קיבלו מרוב הייתה גזרה להשמיד להרוג ולאבד כל יהודי אז זה בדיוק הפוך ממה שהגמרא אומרת זה קושייה גדולה על דברי הגמרא אבל באמת מה היישוב של הדבר יש שתי דברים בזה יש מלמעלה למטה ויש מלמטה למעלה נסביר בהר סיני היה אור מאוד מאוד גדול מצד הקדוש ברוך הוא שהתגלה לנשמות ישראל ומהאור הגדול הזה עם ישראל קיבל את התורה אבל אומרת הגמרא מה היה המדרגה בתוכם מה היה המדרגה שהם קיבלו את התורה רק במדרגה הנמוכה שנקרא יראה הם קיבלו הסכימו לקבל את התורה למה זה רק ממדרגת יראה כי היה פה סייעתא דשמיא היה פה מלמעלה אור גדול שיש סיוע גדול מלמעלה מה שאדם יכול לפעול בתוכו זה רק המדרגה הנמוכה ואילו בשושן שהיה בהנהגה של הקדוש ברוך הוא היה הסתרת פנים כל כך גדולה היה חושך כל כך גדול ושם העם ישראל אמר לקדוש ברוך הוא אנחנו איתך ולא עוזבים אותך אז אומרת הגמרא שם קנו את התורה בתוכם בקניין היותר גבוה שנקרא קניין מאהבה מדוע? כי בשמה, מכיוון שברגע שיש הסתרת פנים ואנחנו נשארים עם הקדוש ברוך הוא אז האדם קונה את התורה בקניין הנצחי אז הוא קונה את התורה ב ב יותר ב בעומק הדבר אז זה לכן בספירת העומר כתוב שאנחנו עוברים מה שאנחנו עוברים בין אדם לחברו דיברנו קודם בין אדם למקום הרבה פעמים עוברים קשיים עוברים כל מיני צמצומים על כולנו על כל אחד מאיתנו אבל צריך לדעת שכל מחשבה שאנחנו חושבים הקדוש ברוך הוא מה שאתה עושה הכל לטובה קשה לי אבל אני יודע שאני מבין שזה לטובה למרות שקשה לי אבל אני מבין שזה לטובה המחשבה הזאת זה נקרא סוד קידוש הלבנה סוד קידוש החודש אנחנו מקדשים פה בעצם שפע חדש לגמרי ש, שיורד לעולם ובזכותו <אח> נעלה מעלה מעלה לסיום נספר איזה מעשה שהגמרא מביאה הגמרא מביאה סיפור מעניין קודם הזכרנו את רבי יהודה הנשיא הגמרא במסרת בבא מציע, מספרת שרבי יהודה הנשיא היה מכיוון שהוא היה נשיא היה מנהיג עם ישראל הוא היה נוהג ללכת ממקום למקום ולבדוק אם צריכים משהו לדאוג לצרכי המקום יום אחד הגיע לעיר הגמרא מספרת הגיע לעיר שהיה גר שמה בעבר כבר נפטר חבר ילדות שלו מי זה החבר ילדות של רבי יהודה הנשיא? זאת אומרת הגמרא רבי אלעזר ברבי שמעון הבן של רבי שמעון בר יוחאי הם למדו ביחד תורה אז, ה... אז רבי יהודה הנשיא שהגיע לעיר הזה שאל שמה יש בן לאותו לא צדיק? הכוונה לרבי אלעזר, יש לו בן? אומרת הגמרא כן, יש לו בן. שאל אותם רבי יהודה הנשיא מה טבעו של הבן הזה? אומרת הגמרא, אני אומר את זה יותר בעדינות ממה שכתוב בגמרא. אומרת הגמרא, שבבניק מספר אחת פה בעיר. מי זה? הבן של רבי אלעזר ברבי שמעון שהוא הנכד של רבי שמעון בר יוחאי. שבבניק. הגמרא אומרת שמה לשון מאוד חריפה מה שכתוב בגמרא. אמר להם רבי יהודה הנשיא אמר להם תקראו לה תקראו לה בחור קראו לו יוסי הלכו חיפשו אותו ברחובות מצאו אותו הביאו אותו אמרו לו שמע גדול הדור יוסי גדול הדור רוצה לראות אותך טוב בכל <laughs> אופן היה לו אבא צדיק הוא יודע לכבד תלמידי חכמים שבבניק שבבניק אבל הוא לא יודע מה זה תלמידי חכמים בא לרבי יהודה הנשיא רבי יהודה הנשיא שראה אותו לא אמר לו שום מילה מה עשה? שם את שתי הידיים על הראש שלו אמר לו עכשיו אני מסמיך אותך אתה לא יוסי אתה רבי יוסי עכשיו צריך לדעת הסמכה זה לא היום היום כל, ברוך השם מכבדים אחד את השני רב רבי קוראים אחד לשני רבי יהודה הנשיא לא מצד כבוד פנה אליו הסמיך אותו להיות רב רבי זה מדרגה של תנא זה תואר של תנא למי אתה נותן את התואר הזה אתה נותן את התואר הזה לשבבניק נכון יש לו אבא צדיק סבא גדולי הצדיקים אבל, אבל הוא רבי יהודה הנשיא לא מתבלבל שם את שתי הידיים על הראש שלו אומר לו אני מסמיך אותך רבי יוסי מה? אתה לא יוסי אתה רבי יוסי אבל הוא לא יודע ללמוד לקח לו מורה פרטי קראו לו מורה של רבי יוסי רבי שמעון בן לקוניה היה אחד הצדיקים אמר לו רבי יהודה הנשיא רבי שמעון בן לקוניה אני משלם לך שב תלמד תורה עם הבחור בסדר יושב לומדים תורה הלך רבי יהודה הנשיא והם יושבים לומדים תורה עבר כמה שבועות עכשיו אנחנו יודעים מה קורה בהתחלה אדם שמח מתלהב רבי יהודה הנסיך איבד אותי ברוך השם יושב ולומד תורה אחרי כמה שבועות מה קורה? היצע הרע חוזר הוא לא הרי הוא לא התפטר לצערנו הרב עוד לא הגיש את המכתב פיטורים שלו חזר אל הבחור אמר רבי יוסי הבחור אומר לרבה שלו אני מודה לכם מאוד באמת עשיתם איתי טובות גדולות מאוד אני חוזר למקומי מה <חוזר> הכוונה חוזר למקומי? חוזר, <חוזר, <חוזר> לרחוב אמר לו, רבי שמעון מלוקניה אמר לו רבי יהודה הנשיא שם לך כתר על הראש, כלומר הסמיך אותך להיות רבי דואג לך, משלם למורה פרטי, כל כך דואג לך ואתה בועט בכל הבחור שמע את זה קיבל התעוררות בלב, אמר לרבה שלו, רבי שמעון מלוקניה אמר לו אני נשבע אני לא עוזב אותך קרו, נשבע לא עוזב אותך נשאר איתו ללמוד תורה, אומר ספר את הגמרא עברו כמה שנים רבי יהודה הנשיא חזר חזר לעיר הזאת, כשהוא חזר לעיר הזאת קודם כל דבר ראשון מה הוא עשה? הלך לישיבה. הלך לישיבה לשמוע קצת איך לומדים תורה פה. הגיע לישיבה, הוא אומר אני שומע פה קול שאני מכיר אותו. קול של חבר שלי. רבי אלעזר ברבי שמעון, אני שומע את הקול שלו. אמרו לו אך יש פרי לצדיק. זה אתה זוכר את הסיפור שהיה לפני שנים? רבי יוסי זה הפרי לצדיק. ממשיכה לספר הגמרא שהוא גדל להיות אחד מגדולי הדור רבי יוסי הגיע זמנו להיפטר מן העולם אז אה, הוא נפטר לאן הביאו אותו הביאו אותו למערה של רבי שמעון במירון הגיעו למערה רצו לקבור אותו יחד עם האבא והסבא היה נחש פטן גדול על המערה לא נתן להם להיכנס אמרו אם כך הוא חזר בתשובה אבל הוא לא במדרגה של אבא שלו וסבא שלו רבי שמעון ורבי אלעזר אין לו זכות להיקבר פה שמעו את זה בשמיים יצאה בת קול ואמרה לא שהוא פחות מהם הוא במדרגה שלהם למה אין לו זכות להיקבר פה כי הוא לא סבל את האיסורים של המערה שלוש עשרה שנה של, של איסורי המערה הוא לא סבל לכן הוא לא יכול להיקבר פה אבל מצד התורה שלו הוא במדרגה של רבי שמעון ורבי אלעזר ורבי יוסי על הסיפור הזה שואל אחד המפרשים של הגמרא שואל שאלה רבי צדוק שואל שאלה אומר בשעה שהבחור הגיע בהתחלה לרבי יהודה הנשיא אתה רואה שבבניק בסדר יש לו אבא צדיק סבא צדיק נכון אבל בכל אופן שבבניק דבר איתו איזה מילה אתה לא אמרת לו שום דבר אתה רואה אתה רואה בחור וזה לא היה סתם זה היה שבבניק בבלגן גדול מאוד הרבי יוסי אז באותה תקופה אתה רואה בחור כזה אתה שם את שתי הידיים על הראש שלו ואתה אומר לו אני מסמיך אותך להיות רבי מה זה צחוק זה, הוא שבבניק מה אתה מסמיך אותו להיות רבי זכות אבות זה לא הולך בתורה אם מגיע לו מגיע לו לא מגיע לו ומגיע לו זה שואל רבי צדוק את השאלה הזאת אומר רבי צדוק דבר נפלא מאוד אומר רבי צדוק שאדם בא לצדיק מאוד גדול ואותו הדין זה גם לקבר של צדיק מאוד גדול הצדיק לא מדבר איתנו בכלל אנחנו חושבים שהוא מדבר איתנו עם מי הוא מדבר? עם הנשמה שלנו כשהבחור בא לרבי יהודה הנשיא רבי ראה איזה נשמה עצומה יש בבחור הזה רק מה איפה היא? חבויה חבויה בתוך ההסתרות העלמות של רצונות העולם הזה, התאוות, השיגונות של העולם הזה. אומר רבי צדוק, מה עשה רבי יהודה הנשיא שהוא שם את שתי הידיים והסמיך אותו להיות רבי? מה הוא עשה? הוא קרא לנשמה שלו, שהיא נשמה של תלמיד חכם עצום, הוא קרא לנשמה שלו תתעוררי, תזכרי מי את ומה את יכולה להגיע. הוא אומר כל הכוח של רבי יוסי לעבור את כל הדרך הזאת עד שהוא הגיע לאן שהוא הגיע זה היה מכוח הברכה הזאת שהוא שם את הידיים שלו על הראש אומר רבי צדוק אדם נוסע למירון לרבי שמעון בר יוחאי אדם נוסע לאומן אדם נוסע ליוסף הצדיק הוא בא מתפלל הצדיק שם את שתי הידיים על הראש שלנו ומברך אותנו שהנשמה האלוקית שבתוכנו תתעורר לחיים לכן מכוח הצדיקים אין החיים ואין הנפטרים אנחנו מקבלים את הכוח הזה שהנשמה האלוקית שבתוכנו תתעורר לחיים כי כל יהודי זה חלק אלוקע ממעל רק מה העולם הזה משכיח מש, מאיתנו אז אנחנו טרודים מאוד בכל הטרדות של העולם הזה פרנסה וכבוד וכל ה... מה שעובר על כל אחד מאיתנו שוכחים את האמת ברגע שאנחנו באים לצדיק מאוד גדול אז הצדיק בא שם את הידיים על הראש מעורר את הנשמה שלנו הוא נותן לנו הוא מזכיר לנו מי אנחנו למה, לאן אנחנו יכולים להגיע לכן מדי פעם בפעם צריך לנסוע לרבי שמעון צריך לנסוע לרבנו באומן צריך לנסוע ליוסף הצדיק צריך לנסוע לצדיקים גדולים ולהגיד להם תעוררו את הנשמה זה הכוח שלכם להגיד זה באים ליוסף לי הצדיק להגיד לו יוסף תעורר את הנשמה שלי הוא ודאי הוא יעשה את זה הוא עושה את זה גם ככה אבל אם אנחנו מבקשים ממנו כל שכן שהוא עושה את הדבר הזה נוסעים לרבנו בראש השנה או בכלל נוסעים לאומן צריך להגיד לרבנו אתה הבטחת תעורר את הנשמה שלי זה אומר רבי צדוק וודאי שהצדיק מעורר את הנשמה שלנו יהי רצון שתסכה לזה